אז מי אמר שהלוגיקה נכונה? אבל מה שאני אומר, ואם הלוגיקה לא נכונה, אז גם, אז גם לומר שהרעיון של העולם הבא הוא אובייקטיב, הוא גם כן לא נכון. אבל מה שאני אומר, זה דבר שהוא לא תלוי בשכל. זאת אומרת, כי גם אם אין שכל, אתה מגיע לאותה נקודה. כשאתה שמישהו שואל אותי מה התכלית, ואני אומר לו, תקשיב, יש תכלית ואין תכלית, זה אותו דבר, אני בעצם אומר לו דבר שגם בלי שכל הוא ירגיש אותו. זה לא תלוי בשכל. דרך השכל אני מוציא אותך מהשכל. מה שאני עושה, זה בשכל אני מוציא אותך מהשכל. את שאלת קודם, איך נוצר הנפרדות, נכון? וזו התשובה לשאלה. איך נוצר הנפרדות? אין לזה תשובה. בשכל. אין לזה תשובה איך נוצר. כי אם אני אגיד איך נוצר העולם, איך נוצר הפירוד בעולם, אז תמיד נשאל, ואיך נוצר הכוח שיצר? נגיד, איך נוצר? בגלל. אם אמרתי בגלל, אמרתי שיש סיבה ותוצאה. אמרתי שיש הפרדה. לכן אין תשובה לשאלה איך נוצר העולם, או איך נוצר הנפרדות, או איך נוצר הרצון של אלוהים, אין איזה תשובה. או מה הסיבה הראשונה, אין איזה תשובה, כי מה הסיבה הראשונה? תשאל טוב, מה הסיבה שלפני, מה הסיבה שלפני? אבל, אז למה אני אומר לחקור את הסיבה הראשונה? כי אם אתה חוקר, רגע, שנייה, כי אם אתה חוקר, לא, אבל אי אפשר למצוא סיבה ראשונה, כי כל סיבה שלא תגיע, נשאל מה לפני, מה לפני, מה לפני. הנושא פשוט. דרך המחקר של מה הסיבה הראשונה, למה נוצר הנפרדות, דרך זה אתה מגיע להבנה שהכל אחד. מה זאת אומרת שהכל אחד? שאין הבדל בין לפני שנוצר לאחרי שנוצר. כמו שאמרתי קודם, אין הבדל בין לפני הבריאה לאחרי הבריאה. אין הבדל בין יש להם, זה בכלל ישות אחת. עכשיו, כאשר זה ישות אחת, אין שום שאלה איך נוצר או למה נוצר. את הבנת את הנקודה? בסדר? עכשיו, מה אני בא לומר? זה מה שאני אומר עוד פעם. אני טוען, מישהו, אתה, מה שאמרת לי קודם, אולי השכל שלנו לא צודק, עד רבה, אני אחסוף לך, השכל שלנו לא צודק. כל מה שהוא אומר זה לא נכון. עכשיו, אתה אומר, תוכיח. עכשיו, אני אגיד לך יותר מזה, הסיבה שאדם סובל, זה רק כי הוא מחובר לשכל שלו, כי השכל אומר לו, זה טוב, זה רע, ואז הוא סובל. אבל מה לא שכל? מה? כדי שתסבול, כפשוטו. כדי שתסבול כפשוטו. כפשוטו. למה מכל ה... זה שאלה שמסקרנת אותי. למה מכל היצורים בעולם? אני לא יודעת שתשאל. את שואלה למה רק לנו יש את השכל? לא נכון, כל ישות סובלת. כל ישות בעלת תודעה סובלת. לכולם יש שכל, ברגע במינונים שונים. לכולם יש שכל. למה דווקא לנו... אתה מבטא את השכל שלך בצורה אחת, נגיד הקיר הזה, הוא כל כך חכם שהוא לא זז 30 שנה. זה החוכמה שלו. אתה יודע שהוא לא חכם? הוא ישות ואתה ישות. זה אטומים שזזים ככה, זה אטומים שזזים ככה. אולי יש סיבה. אולי יש סיבה. אז אתה בעצם מגיע לשאלות של אינטליגנציה ומדידתה. כי בעצם... לא, אני חוסך, אני עוקף את זה. לא, אני גם... אני אומר שאני מסכים איתך. אני אבל רוצה לדעת אם אתה קיבלת תשובה לשאלה ששאלת אותי לגבי הלוגיקה. כל מה שאני מנסה לומר... כמה זה גבולות השכל? זה השיח שלנו. לא, לא. אני, התהליך הוא שאני מוציא אותך מהשכל למה שיש מעל השכל. מה יש מעל השכל? למה אני נלחם בדתיים לדוגמה? בקונספט הדתי זה לא בדתיים, כן? אין לי שום עניינים הדתיים. הדתיים שעושים מה שרוצים. הם מסגרת ומערכת. הם הפורמלים שמצהירים את ההצהרה הזאת. רגע, אני רוצה לך, יש נגיד את הנושא של מעל השכל, מעל השכל, בדעת, מעל השכל, כל הקשקוש הזה. או אמונה זה מעל השכל. עכשיו, אמונה זה מעל השכל. יש בבתי המשוגעים מלא אנשים שמאמינים בדברים מעל השכל. הוא אומר לך, אתה אומר לו, למה אתה... כמו שעכשיו מישהו גונב אותך ברחוב, אתה אומר, למה אתה גונב אותי? אומר לך, לא גונב אותך. אומר, אבל אני ראיתי, הנה מצלם, אומר לך, לא, זה מעל השכל, עזוב, אתה לא מבין, מעל השכל. זה לא נכון, עזוב. אומר, מה, הנה יש ראיות, עדים, אומר לך, לא, זה מעל השכל. אז אתה אומר, טוב, בוא נזרוק אותך לכלא, גם זה מעל השכל. מה זה מעל השכל? מה זה קשקוש הזה שמעל השכל? זה המשוגעים, מישהו שקרן, אתה אומר לו, מה, הנה אתה משקר, הנה שוכחה שאתה משקר, אומר לך, לא, זה מעל השכל, לא, מה זה מעל השכל? אחד ועוד אחד, שתיים, אם במכולת יעבדו עליך, אתה תגיד, אולי זה מעל השכל? אבל לא כולם, יש כאלה שאומרים לך לעניין, אי אפשר. אני מדבר על הקונספט של מעל השכל. גם החוכמולוגים, כמו א', ב', ג', ד', לא נזכיר שמות, שהם כאילו אומרים לך שהם בשכל, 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 יש תמיד איזה נישה, זאת אומרת, תקשיב, אבל זה מעל השכל, זה בעולם הבא, זה אחרבה, עתיד לבוא. זה בספר לספרים, זה גם שם. אנחנו נוכיח לך שהספר צודק, ואז לא תוכל לשאול עליו שאלות, כל מיני קשקושים. זה מעל השכל, זה אנחנו לא יודעים, זה רק המקובלים יודעים. הטיעון הכי חזק זה הספר.
זה קדוש, לא מתווכח. לא, יכול להיות, לא משנה. אני לא מקבל כעיקרון. זה לא, אין לי שום בעיה. מי שרוצה לסבול, זכותו לסבול. אני רק אומר, מי שרוצה לא לסבול, צריך לכפור באמונה. זאת אומרת, לכפור באמונה. לא להאמין, לבדוק, אל תאמין בשום דבר. איפה האזורים שכל הדתיים וכל הפילוסופים וזה מפחדים לחקור אותם, זה את מה היה לפני, או, עכשיו תגידו לא, אבל יש מלא פילוסופים שחוקרים מה היה לפני, אבל הם לא חוקרים מה היה לפני השכל, כי אם אתה תטיל ספק בשכל, אז סיימת את הדיון, ואתה יכול להשתגע כפשוטו. אף אחד לא באמת חוקר מה היה לפני השכל, שזה האלוהים שלהם, האלוהים של הפילוסוף הוא השכל, והוא לא מוכן להטיל ספק בשכל, כי אם אתה באמת מטיל ספק בשכל, נגמר המשחק. כמו שאמר דקארט, אני חושב משמע אני קיים. הוא לא הטיל ספק בשכל. אני חושב משמע אני קיים, פירושו שהוא הכיר בחוויה הסובייקטיבית שלו, שהוא, אני חושב משמע אני קיים. אני חושב לסוף. ועדת כן מטילה ספק בשכל. לא, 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 אין סיפור אחר, תכף נדבר עליו, שנייה. אני אומר... רגע, רגע, גם חוסר אמונה זה סבל. אפילו לפעמים יותר גדול. לא. כן, כי... כי כשאתה לא מאמין בכלום, זה כבר מתחיל לפעמים להיות פרנואיד. לא מאמין, פירושו מבין. לא, פרנואיד זה גם אמונה. כשאתה אומר, אני מפחד שרודפים אחריי, זה גם אמונה. אתה מאמין, אתה לא מבין, אתה מבין שרודפים אחריך? זה חוסר אמונה בעצם. אתה לא צריך אמונה, זה חוסר הבנה. או שרודפים, או שרודפים או שלא רודפים, נכון? אם רודפים, זה לא פרנואיד. ואם לא רודפים, אז זה שקר. או שזה אמת או שזה שקר. אתה תצמד לאמת. מה האמת? עכשיו שנייה, אז באתי לחדד שגם הפילוסופים, גם הם, יש להם את האלוהים שלהם שמפחדים לשאול מה היה לפניו. מי זה האלוהים של הפילוסופים של האתאיסטים? השכל, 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 המדע, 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 השכל. המדע הוא גם כן שקר אחד גדול. למה שקר אחד גדול? התיאוריות המדעיות, בוא נגיד לך, הפירושים של העולם שמתבססים על הבדיקות המדעיות הם גם כן שקר, הם עבודת אלילים כמו הדתיים, כמו שמתבססים על המתן תורה. למה זה שקר? כי כל הקונספט שאתה מוכיח את גיל העולם, זה כי אתה מניח שמהירות אור היום היא זהה למהירות אור שלשום. אבל אולי לפני 20 אלף שנה, מהירות אור זזה פי טריליון יותר מהר, ואז קיצרנו את כל גיל העולם ב-10 מיליארד. הם מניחים הנחה שחוקי הפיזיקה הם בכל מקום, בכל זמן אותו דבר, מה שאני אומר שלא, ואז הם אומרים, טוב, אז אם בכל מקום, בכל זמן, זה החוקים, אז כנראה שלקח ככה וככה זמן לאור לעבור, אבל זה לא, זה גם, אבל גם הם נאחזים במשהו. והפילוסופים אומרים, טוב, לא, אנחנו רק בשכל, אז הם נכנסים בשכל. תבינו, בן אדם שיטיל, בן אדם שבאמת יטיל לספק בשכל... מה זה להטיל ספק בשכל? שאתה באמת חווה ספק האם השכל צודק או לא. שאני אומר, אולי ההפך הוא הנכון. כל מה שהשכל שלך אומר, אתה אומר, אולי ההפך הוא הנכון. זה גם חלק מהשכל. לא, אבל תטיל ספק בלוגיקה של עצמך, בהכל. עד המוחלטות האחרונה, אז אתה תגיע לאמת האובייקטיבית. אתה תבין שגם השכל זה רק ביטוי, זה לא מוכרח. זה שאתה בטוח על משהו בשכל, שהלוגיקה ממש, זה לא מוכרח. בכל, שזה מה שאני מוביל את הבן אדם. שהוא יחווה את השכל בצורה אחרת, שלא יחשוב שמה שהשכל אומר זה נכון. אז מה אם השכל אומר לך ככה? הרבה פעמים השכל שאמר לי דברים ובסוף תכלס. אז אני אחדד לך, כל מה שהשכל שלך אמר לך אי פעם זה תכלס לא נכון. כל הקונספט של השכל הוא על חשיבה של הפרדה בין טוב לרע, של מקום וזמן. עכשיו, כל מה שאני עושה בתהליך, זה מנסה באמצעות השכל להעלות אותך מעל השכל. מה הכוונה? אני בעד שאתה תגיע לאין סוף, אבל רבי נחמן אומר, אתה רוצה להגיע מעל השכל, אתה רוצה להיות באמונה. רבי נחמן אומר, רק מי שעובר את כל החוכמה, ומגיע לכתר, ומגיע לאין סוף, רק הוא מגיע לאמונה נגד השכל מעל השכל. מה הכוונה? הכוונה היא שבשכל האנושי, אתה לא מבין שיש בין זה אחד. לכן קוראים לזה אמונה. לא כי זה לא נכון. כי אתה לא מבין את זה. באים למשוגע, אומרים לו, תאמין שאתה לא פיל. עכשיו, הוא אומר, אומרים לו, תאמין שאתה לא. הוא לא מסוגל להבין, אז אומרים לו, תאמין. אבל האמונה האמיתית היא לא שקר. היא שכל מאוד גדול, כשאתה לא מסוגל להבין אותו. לכן רבי נחמן אמר, שבן אדם מבין את כל מה שהוא יוכל להבין, אז הוא זוכה לשכל הנקנה שנקרא אמנה. רק אמנה, כן. מה זה אמנה? אמונה. זאת אומרת, רבי נחמן אמר, אתה רוצה מה זה אמונה, אתה קודם כל צריך את כל השכל, ואז אתה תקבל שכל חדש, שעבור המשוגעים קוראים לזה אמונה. מה זאת אומרת שאמרת לו שכל מה שהוא חשב לא נכון, באותה מידה זה נכון. אבל זה נכון, בתנאי, היא שואלת,
למה אני אומר שכל מה שהשכל שלך התשובה היא שאם אתה חושב, כשאתה חווה מקום בזמן, כל מה שאתה חווה זה מקום בזמן, הפרדות. לכן אמרתי לך, אתה תמיד טועה. אבל אתה תמיד טועה כי יש שני ההפכים, כי זה גם נכון, אבל גם ההפך שלו נכון. מצד האמת, גם כל מה שהשכל שלך אומר לך נכון, אבל גם ההפך שלו נכון. אתה לא רואה את כל התמונה הכללית. כן.